אז שלום שוב לכולם ואני אתחיל. אז הספר יצא לפני שנה וחצי, יש לו שם די ארוך, האמת הפוטוגרפית, אמת טבעיתי, כרוניקה של מחלקה לצילום, עבודת מחקר בידי ובעיני אמנית, צלמת, מורה ומרצה לצילום. בדרך כלל יש לי שמות ארוכים גם על העבודה שלי כאמנית, וגם היה חשוב לי כבר לתת בכותרת את האופן שבו אני עובדת על החומרים ואיך עבדתי. היה לי חשוב מאוד לציין שעבודת, זאת עבודת מחקר של אמנית. אני לא טיפוס אקדמי ואני לא אקדמית, אני אמנית, והאופן שבו הסתכלתי על החומרים היה לי מנקודת מבט וההיסטוריה שלי והאישיות שלי כאמנית והאופן שבו אני מסתכלת על דברים. ואחד השאלות בספר שאני שואלת, האם אפשר לפרק את המילה מחקר מלפיתתה האוניברסיטאית? ניסיתי. זאת אומרת, אני מנסה בספר באמת גישה אחרת של להביט על ההיסטוריה, ועם פחות נורמות של עבודה והסתכלות. עכשיו, יש הרבה טקסטים בהרצאה שלי, אל תיבהלו, אתם לא צריכים לקרוא אותם, אני אתן לכם את תמצית הדברים, אז אפשר להירגע מהמסה של הטקסט. לעתים הרגשתי שהעבודה גדולה עליי וממני, ופחדתי. איך אמנית אופוזיציונית כרונית שכמוני, וצלמת קצת תשושה, שאינה היסטוריונית, ואקדמיותה קצת תמוהה ואחרת, מעיזה מריבה עוז להביט בשלל פריסת שנים מקיף וארוך כל כך, משנת 1910 עד 1984. מדברת קורות המחלקה לצילום בבצלל, ללא יישום הפורמט הקלאסי של ביאור הפנים דרך ציר החוץ. זאת אומרת, יש איזושהי נורמה כבר של הסתכלות, שקודם כל צריך לתת את תמונת המקרו, זאת אומרת, להביט איזה אירועים היסטוריים, או לתת את תמונת המיקרו, מין זום אין וזום אאוט, כל הזמן לדבר על מה קורה בתוך בצלאל, ומה קרה בחוץ לבצלאל, איזה מלחמה הייתה, איזה אירוע חיצוני הייתה. אני היה לי חשוב רק להביט על החומר הארכיוני שאני מוצאת, להביט רק על הניירת הארכיונית, על הארכיון עצמו. וגם לא השתמשתי בשפה, שהיא השפה הרגילה של כתיבה על אומנות, לדוגמה, אקלקטיזם שמרני, נטייה לאורמנטציזם, מבצר קלאסיסיסטי, זאת לא השפה שלי. הרי אני יודעת איכן זה בדיוק חבל מקדוניה, ומי הוא הנסיך פרדיננד, נסיך סקסוניה קובורג גוטה, ואת המילה אקזיצנציאליזם כבד לשון לי לומר, ולעולם אני זוכרת איזו מלחמה הייתה, ולמה, למה שוב קרתה, ומתי, ולמה שוב קרתה, קורת, תקרה, ולמה בכלל החל מה שהחל. עכשיו, ניסיתי להסתכל גם בפרטי הניירת שמולי, בלי חובת קריאה, זאת אומרת, בדרך כלל כשאיש אקדמיה, אשת אקדמיה, צוללים לתוך חומר, יש איזה אוטומטים של נורמות קריאה ש... אני לא נגד זה, אבל היה לי חשוב באמת רק להביט על הארכיון, והתנצלתי שזה נשמע כמו שוויצר אנטי-אקדמי ואנטי-תיאורטי, זה לא הייתה הכוונה שלי. אני לא נגד דרידה, ואני לא נגד חינסקי, ואני לא נגד טקסטים, אבל ביקשתי לגשת לארכיון במצב היפזרותו, בלבולו הגולמי והלא היררכי. ניסיתי להיפגש עם הדברים לפני הגלגול והסיבוב העדכני, העדכני והתגרני לעתים באקדמיה. ביקשתי לראות פתק של שומר בבית הספר בשם חיים מלמד, המבקש להשיג לו ארוחות קלות, כוס תה, כוס קפה, מבקש סנדוויץ' עם נקניק וסנדוויץ' עם גבינה, כוס לבן, לחמנייה ומנת חמאה. וכל זה לצד טקסט הגותי על אומנות, כתוב בכתב יד של בוריס שץ, לצד קבלה של יעקב בן דוב על דיה פוזיטיב, ופתק שהשאיר ארדון, איכן המפתח לחדר החושך נמצא. ביקשתי לחטט ולהתעכב על קטן,
ולחשוב שקטן הוא לא בהכרח זניח, פעוט וסתם, אל מול מאורע גדול וחשוב. ביקשתי לספר על מרדכי ארדון ופגישתו האקראית בחדר המדרגות עם הצייר פול קלי, שהיה מורו בהמשך והזמינו לביתו. אמר פול קלי, כי אשתו נשאה, ואנה שיוכל, שיכנס ויוכל עם אורז, וארדון לא ידע מה לענות, כי בשבילו פול קלי היה אלוהים, ולך תדבר עם אלוהים אם אתה אוהב אורז או לא. זהו, זאת אומרת, הדברים האלה, כאילו, היה לי נורא חשוב להכניס את הדברים האלה לספר. ואת חיים מלמד, שהוא אב הבית של בצלאל, ובדיוק את הפתק שלו, מה הוא אוהב לאכול. זאת אומרת, לדבר על הדברים תמיד בצורה נורא אנושית, זה נורא נורא חשוב לי. זה גם חלק מהעבודה שלי כאמנית. עכשיו, במסגרת העבודה הזאת, נתקלתי בבורות של אי תשומת לב, בצלמים וצלמות שפעלו, צילמו, עבדו, יצרו, לימדו, ראו, רואים ורואות, מראים ומראות, שמתו, וזהו, מתו. אין רואה אותם ואין מראה אותם, ודיווחי הסתכלותם וסיכומי מבטם שוכבים זנוחים בארגזים, במקומות מפוזרים ושונים. שנים רבות מעלים אבק ועובש, שום מבט אל עבודתם לא הראה, ואם הראה מבט, שום ספיגה של עבודתם לא התאבתה וחוללה. וחוללה. וכך מתו בפסיכה. לעתים היה נדמה לי כי מבור לבור אני מהלכת. באמת העבודה הזו גרמה לי להתקל בחומרים של צלמים, שאף אחד לא רואה אותם, ואף אחד לא מביט עליהם, וזה אוצרות של מבט, של הסתכלות על העולם, של סובייקט שאמר דברים על העולם, וזה פשוט שוכב, ובמקרה הטוב זה שוכב באיזשהו גנזך. עכשיו, השם של הספר בא, אגב, האמת הפוטוגרפית, האמת טבעית היא, זה ציטוט מבוריס שץ, ומאוד התרגשתי להתקל בציטוט הזה. זאת אומרת, בחיים לא חשבתי שבוריס שץ, שמקים את בצלאל ב-1906, יש לו איזושהי הרהור או מחשבה, רפלקסיה על צילום. ומצאתי את זה, זה טקסט שנכתב ב-1927 בספר הזה. זה ספר קטנצ'י כזה, על אמנות, אמנים ומבקריהם, פתגמים ומכתמים. מכתמים זה כל מיני אמרות שנונות כאלה. והנה ציטוט של המקורי. האמת הפוטוגרפית, אמת טבעית היא, שמראה את הכל. האמת האומנותית, נפשית היא, שמראה רק את האומנות. עכשיו, התחלתי את העבודה הזאת, היא באמת כמו שאילה אמרה קודם ב-2013, כי באמת אני מלמדת צילום, באותה תקופה לימדתי צילום 13 שנה, 12 שנה, אני יושבת, עומדת מול סטודנטים בהר הצופים, לידי ואדי אל ג'וז, שייח ג'ראח, אני מעל איסאוויה, ואני מראה להם צילום אמריקאי, אירופאי, אני כבר לא יכולתי לסבול את הסיטואציה הזו, וגם יושבים מולי סטודנטים ממזרח ירושלים, במציאות מאוד ספציפית, ספציפית, באים ללמוד, ואני מראה להם אדוארד וסטון, או כל דבר אחר. וזה גרם לי, הרגשתי, הייתי יושב, עומדת בכיתה מולם, וכמו שאני מתארת פה, לא יכולתי יותר להגיד שם אחד אמריקאי, בלי שזה יוצא מרוסק, משומש, מגומגם, משתעל בכל פה, בתוך פה. ואז אמרתי לעצמי, אוקיי, בכל שיעור אני מכריחה את עצמי להזכיר שם של צלם או צלמת מכאן, אני חייבת. או גם לא רק מערב אירופאי ואמריקאי, אלא גם צלם הודי, צלם מצרי, צלמת פלסטינאית, והכרחתי, אבל זה היה מאוד מאולץ, האזכורים האלה, הרגשתי שאין לי שום רקע ושום הקשר לדבר על המציאות של הצלמים כאן. ואז הבנתי, אבל מה גם עם כל הצלמים שנמצאים פה לידי, וגם הצלמים שלימדו אותי? עכשיו, פה אני מראה לכם את המחברת של שמחה שירמן, צלם שהיה מורה שלי,
זה המחברת שאיתה, זאת, הוא מגיע ללמד, וזה המחברת שלו כסטודנט בתואר השני בפרט, ואתם רואים, כל השמות פה כביכול, זה צלמים, זה סיטואציות הצילום האמריקאית, עם זה הוא מגיע ללמד, וגם אני כסטודנטית התעלמתי לגמרי ממה שקורה כאן, זאת מחברת שלי, כל השמות פה, אז התעניינתי באמנות גוף, אבל הכל פה זה שמות של אמנים ואמניות מאמריקה. התעלמות טוטלית מהקורה כאן. עכשיו, זה לא רק, זה אפילו כבר נהיה דור שלישי של קשר אמריקאי-אירופאי. זאת אומרת, שמחה שירמן כותב פה שהוא מרגיש קשור לארתור פריד, שהיה ראש התוכנית לתואר שני בצילום בפרט בשנים האלה, שנות ה-80, שקשור לאנרי לרטיג. זאת אומרת, כבר זה דור שלישי שקשור לצרפת, שקשור לאמריקה, לאירופה, וגם כל התרגילים שהוא נותן בכיתה מנוסחים על פורמט של צילום שמגיע מאמריקה ואירופה. איך פרידלנדר הושפע מהג'ה, לעשות תרגיל טבע אחרי סזן, תרגיל רחוב אחרי רוברט פרנק. כשאני מתחילה לגשת לעבודה שלי, אני שואלת את הצלמים שלימדו אותי ושעבדו לצידי בשלב שלימדתי צילום, אני שואלת אותם, האם לימדת צילום ישראלי? אז לדוגמה, שמחה עונה לי, לא, מכיוון שלא הרגשתי נוח לדבר על החברים שלי ושאני חלק מהם. שאלתי את יגאל שם טוב, יגאל שם טוב אומר לי שההיסטוריה של הצילום שלו זה ההיסטוריה של הצילום האמריקאים. פה אני שואלת את ניסן פרץ, שהיה האוצר, שאוצר הצילום במוזיאון ישראל, על ההיסטוריה, אם יש כרוניקה לצילום ישראלי. אז הוא אומר שאין כרוניקה, שאין רצף ממשי, זה מין קפיצות כאלה, שבן דוב, המורה הראשון בבצלאל, אין תלמידים שלו, אין מורשת. רונית שני מדברת שהיא רוצה מורשת, אבל היא רוצה מורשת אבא ואימא של קרטיה ברסון, אבא ואימא של וינוגרד, של דיין ארבוז. ורונית שני גם התנסחה שבינינו, הצלמים של שנות ה-70 לבינם, הצלמים של סוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20, כאילו היה תהום. זאת אומרת, הם מאוד הוזנחו ו... לא ראו אותם תקופה ארוכה, וכאילו לא היה שום קשר. עכשיו, ארתור פריד, שהיה צלם כוכב כזה, והמרצה כוכב שמגיע לבצלאל בשנות ה-80, כאורח במחלקה לצילום, כשהוא עושה הרצאה לפני הסטודנטים בבצלאל, דבר ראשון שהוא אומר בהרצאה, זה מי המורים שלו. זאת אומרת, עם איזה ירושה הוא מגיע, מי האחורה ממנו. אז הוא אומר, מינו וואי, דורותיה לנג, יוג'ין סמית וווסטון, הוא מגיע עם ה... הוא ישר מקשר את עצמו, יש לו קשר. וכשהוא מגיע לכאן, הכוכב, אז מצלמים אותו מצלם. זאת אומרת, הוא כל כך מתחקים אחריו, אפילו מחכים איך הוא מצלם, ומצלמים אותו מצלם. עכשיו, באמת, כל הסגל של המורים, בהתחלה, כולם למדו באמת באמריקה או באירופה, ועם כל זה הם מגיעים למחלקה לצילום כאן. עכשיו, כשהגעתי, זאת הייתה באמת העבודת מחקר הראשונית שלי ב-2013, שהתגלגלה לתערוכה, ואני בעצם מתחקה, הבנתי שאין כרוניקה, כאילו, כמו אין לי משהו שאני אוכל ממש להתחקות עליו ברצף, מה שאני אוכל להתחקות אחריו, זאת היסטוריית ההוראה. זאת אומרת, איך מלמדים צילום. ואם אני אתחכה ועקוב אחרי איך צילום נלמד, אני אבין גם איך צילום נתפס. עכשיו, כשאני מציעה את הצעת המחקר שלי, זה חלק מהניסוח שלה, לא היה לי שום מושג. זאת אומרת, הייתי בטוחה שנקודת ההתחלה שלי תהיה חנן לסקין, שהיה המורה שלי, ומגיע ללמד בבצלאל בשנות ה-70, הייתי בטוחה שזה מתחיל ממנו.
שהוא הקים את המחלקה לצילום, שהכל הגיע ממנו והתחיל ממנו ובגללו ובזכותו וכולי, אני מגיעה ואז אני מגלה כבר דברים אחרים, שהיו מורים בשנות ה-60 שלימדו צילום, אפרים דגני, אברהם האוזר ובעיר העדן, אז עוד לא ידעתי על בעיר העדן, ידעתי על כבר, אבל מאוד ראיתי אותם בצורה מאוד שימושית כזו, זאת אומרת שה... תכף אני אדבר על זה בהמשך. עכשיו לפתע, אני הייתי בטוחה, אוקיי, זה לא שנות ה-70 שהכל מתחיל, זה שנות ה-60. אני אתחיל עם דגני והאוזר, אברהם דגני, אברהם האוזר ובעיר העדן. יום אחד בארכיון, בחדר של אילה, ועם עובדת ארכיון בשם אפרת, פתאום הראה לי שורה מספר בצלל 100 שנה. ככה, 1911, ייסוד מחלקה לצילום בניהול יעקב בן דוב, תלמיד בשנים 1908-1910, כיהן עד 1914. ואני ממש לא ידעתי כלום על זה, ולא ידעתי מי זה בכלל יעקב בן דוב. עכשיו, את הספר הזה ערכו ביחד וכתבו ועיצב דוד טרטקובר ביחד עם גדעון אפרת. זה ספר שיצא לכבוד 100 שנה של ייסוד בצלאל, והייתה כרוניקה כזאת, שנה-שנה מה קרה. ואז אני כותבת מייל לגדעון אפרת. עכשיו, לא רציתי גם לעשות גוגל, מי יעקב בן דוב, שיהיה לי ישר אינפורמציה. רציתי לא לדעת, רציתי להיכנס לחומרים בכלולסיות כזאת, במין, כי אין בי ידע לזה, אז למה שאני אהיה מהירת גוגל? אני שואלת במלט גדעון אפרת, מי זה יעקב בן דוב? אז גדעון אפרת עונה לי, יעקב בן דוב, אחד מאבות הצילום הישראלי. לא ידעתי עליו דבר, ואחרי זה במייל נוסף הוא כותב לי, בטח שמעת על פועלה של לול לנדאואר. לא שמעתי על פועלה של לול לנדאואר, ולא ידעתי בכלל מי זאת לול לנדאואר, לאט לאט למדתי. אבל תוך כדי, בזכות גם המחקר שכבר נעשה על בצלאל החדש, על ידי יעקב, על ידי גדעון אפרת, נוצרה כרוניקה של הוראת צילום בבצלאל, ואלה התחנות של הספר, יעקב בן דוב תחנה ראשונה, לו לנדאואר, תחנה שלישית אברהם האוזר בעיר העדן אפרים דגני, ותחנה רביעית חנן לסקין. ועל ידי זה ממש נוצרת כרוניקה של ההיסטוריה של הצילום כאן. נוצר סוף סוף דבק וקשר. זאת אומרת, זה לא שלו לנדאואר ידעה משהו על יעקב בן דוב, והאוזר לא ידע לו, וכל אחד הרגיש שהוא מתחיל מנקודת אפס, אבל כן נוצרת כרוניקה במובן ההיסטורי, שכל אחד דיבר ועסק צילום בצורה אחרת. נו, זה בעצם כרוניקה שנוצרת בספר שלך, לא בספר של טרטקובר ואופרה. נכון, זה כרוניקה לגמרי בספר שלי, כן, לגמרי. ניסיתי שהתאום בינינו לבינם הזה יירגע, ביני לבין יעקב בן דוב, כאילו אין קשר בין סוג הצילום הזה, הפטריוטי, התעמולתי, אבל עכשיו מה שעוד היה חשוב לי בספר, זה לא לתת לגיטימציה ליעקב בן דוב כאמן צילום, על ידי זה שאני משווה אותו לצלמים אירופאים וצלמים אמריקאים. זאת אומרת, לדבר על הצילום כאן, רק מתוך הצלמים והצלמות שאני מוצאת כאן. זאת אומרת, לדבר על, לא דרך אנגלוסקסיות נוספת, בן דוב עם נרינסקי ליד, לו לנדאואר אחרי בן דוב, לפני האוזר דגני, דגני ליד יוסף כהן, ו... ליצור קשר בתוך המורים והמורות שאני מוצאת כאן. אוקיי, סליחה, זאת הקדמה קצת ארוכה, אבל עכשיו קצת יהיה יותר... אז זה יעקב בן דוב, הוא מגיע לארץ מאוקראינה, והוא מצלם את עצמו, הוא עובד כשומר ברחובות, והוא מצלם את עצמו עם רובה, ובקורות חייו, שהוא מספר על עצמו, הוא בכלל לא מזכיר את העיר שממנה הוא הגיע ונולד,
באוקראינה, הוא רק אומר, עליתי, עליתי לירושלים. הוא לא אומר אפילו נולדתי בו, הוא הגיע לירושלים בשנות ה-20 שלו. כל ההיסטוריה שלו הקודמת, כאילו, הוא פשוט לא מתייחס אליה. והוא למד אומנות באודסה, ואומרים שזה לא, הוא לא צלח את לימודי הציור והאומנות, והוא מתחיל ללמוד צילום, זאת אומרת, הוא מגיע לארץ ב-1907, והוא אחד הסטודנטים הראשונים בבצלאל, וכבר יש לו ידע צילומי. זאת אומרת, הבת שלו, חנה בן דוב, אומרת שהוא הגיע לכאן, שכל נכסיו זה נעוריו, יופיו, ומצלמה שהוא כבר התמחה בה כשהוא היה באודסה. והוא מצלם את עצמו שוב עם רובה, והוא לא קורא לצילומים האלה, אגב, דיוקן עצמי, וזו נקודה חשובה שאני אתייחס אליה אחר כך. זה אחד הצילומים של, הנה יעקב בן דוב, כאן. אתם רואים את העכבר שלי, נכון? אוקיי. זה בוריס שץ, וזה סטודנטים בבצלאל, ב-1909, בטיול. אתם יכולים לראות את יעקב בן דוב. עכשיו, אחד ההתרגשויות הכי גדולות שלי בעבודה על הספר, היה למצוא טקסטים על צילום מלפני 150 שנה. טקסטים בעברית על צילום, ואת זה מצאתי בזכות עיתונות יהודית היסטורית של הספרייה הלאומית, שזה פשוט היה קסום לצלול למקומות האלה, כי בעצם איך מוקמת מחלקה לצילום שאפילו המילה צילום לא הייתה? זאת אומרת, אפילו מבחינה לשונית עניין אותי, אני בת של בלשן ואימא של חוקרת ספרות, אז גם זה אפילו עניין אותי, איך המילה צילום בכלל התחילה, ואיך מכנים מחלקה לצילום כשעוד אין מילה צילום. אז באמת בהתחלה מצאתי טקסט מ-1910, שנפתחת מחלקה ציור אורית בבצלאל, כנראה אליעזר בן יהודה, תרגם את המושג, וזה, ככה זה נמצאו הדברים באתר עיתונות יהודית היסטורית, וזה הטקסט שמופיע בספר, בוריס שץ לא נח לרגע, תמיד ממציא רעיון חדש, עלה בדעתו רעיון יפה, לפתח מחלקה מיוחדת לעבודות של ציור באור, כי למה זה ילך בצלאל לצייר את הנצרך לו בבתי ציור של זרים? ובראש המחלקה, עומד הצעיר, לא כתוב מחלקה, כתוב מחלקה ציור אורית, עומד הצעיר יעקב בן דוב. עכשיו, אני, גם כשאני מלמדת צילום, תמיד מעניינים אותי נורא הטקסטים שצלמים וצלמות כותבים על העבודה שלהם. איך צלם וצלמת מדברת עבודתו? לא טקסטים בגוף שלישי על העבודה שלהם, הם ממש טקסטים מתוך עצמם, זאת אומרת, איך הם, וגם ככה עבדתי פשוט כאן, זאת אומרת, אני מחפשת טקסטים של יעקב בן דוב, ומצאתי מכתבים שהוא מתכתב עם המשרד הארץ ישראלי, עם דוקטור טהון ורופין, והוא מתכתב איתם, וזה ציטוטים מהמכתבים שלו. כי כל מה שאנוכי אצלם פה בארץ ישראל, תהיינה רק דברים חיוביים במובן הלאומי. צילמתי שתי תמונות על פי הזמנתו, ילדים וילדות עניות מירושלים בשביל תעמולה באמריקה. בעד התמונות ששל... אופ, סליחה. רגע. בעד התמונות ששלחתי לו מגיע לי... בעד 12, 1.5 פרנק, בעד 7 הקטנות, הוא כל פעם מחשב את ה... כמה מגיע לו, הוא התפרנס מזה. אז אנחנו חזרנו לדוגמה לצילום הזה, ואחרי זה את הצילום הזה, הוא שוטל בגלויה שהוא עושה בבצלאל. הנה, זאת הגלויה, מושבות העבריות, ארץ ישראל, הוצאת יעקב בן דוב, ירושלים. אתם רואים פה את הצילום המקורי? פה הוא מציע את שירותיו למורה לגיאוגרפיה בגימנסיה הרצליה. וכאן אפשר לראות, תכף תראו את זה יותר ברור, מחלקת פוטוגרפיה בבצלאל, הגדלה והעתקת תמונות וציורים, מראות הארץ, טיפוסים, גלויות מצוירות וזכוכיות לפנס קסם, גם בצבעים.
הוא מציע את שירותיו למורה לגיאוגרפיה, זאת אומרת, הוא מציע צילום להוראה, שאולי אולי זה יביא איזה תועלת לאדוני, אודי אדוני מתעניין בזה, ונחוצות לו פוטוגרפיות ידועות, כי יש לו למחירה תמונות זכוכיות לפנס קסם ממראות הארץ, ומכוח עבודה בשדה, בקרם ובפרדסים, ומאה מוטיבים שונים יהודה, והכתובת שהוא כותב זה בצלל. אלה הגלויות שהוא עשה בבצלל, הוצאת בצלל ירושלים, חדרה, זה גלויה שמצאתי בארכיון העיר בירושלים, שם מצאתי הרבה חומרים מרגשים גם בארכיון העיר בירושלים. שוב אתם יכולים לראות מחלקת פוטוגרפיה בצלל, יעקב בן דוב, ואתם רואים זאת קבלה שיעקב בן דוב מגיש לבוריס שץ, זאת אומרת הוא מנסח את הקשר עם בצלל כקשר מסחרי, הוא נשלח לצלם, הוא גם מציע את עצמו לצלם את המוטיבים של חרישה, זריעה, בציר, יקב בראשון, חורשה באום ג'וני, כל ה... ואז הוא מגיש את החשבון. זה הם לדוגמה המכתבים, ככה הם בדרך כלל היו נראים ויקבל בזה 50 תמונות עבור פנס קסם לקלן. וכמה, תמיד יש פירוט של מקומות הצילום וחישוב כמה יעלה כל דבר. וזה פנס קסם, למי שלא יודע, זה כמו מקרן שיקופיות, היו מכניסים את הנגטיב, וזה היה מקרין את התמונה בגדול. זה המכתב המקורי שנמצא בארכיון הציוני, אגב. גם בארכיון הציוני נמצאים כל המכתבים שכתב יעקב בן דוב. עד שמצאתי אותם זה היה סיפור גדול. זה לא מציאה מיידית. עכשיו, אלה ניסוחים מהמכתבים שלו, אז מ-1910-1914, השנים בדיוק שהוא עבד בבצלל, הנני שולח לו, אני מציע את זה לפניו, יש לי בשבילו, אשלח לו זכוכיות, לצלם את כל הדברים שנחוצים להם, אנוכי מסכים למחיר המינימלי, לציים כל דבר המעניין אותנו, אני מקבל את הצעת כבודו, אשא בשבילו בייחוד, מה שנחוץ לו, התעמולה החשובה שהתמונות האלה תפעלנה לטובתנו, זאת אומרת, אני אצלם את זה, אם אתם צריכים את זה, אני אעשה את זה. זאת אומרת, עכשיו, אני לא השתמשתי במושגים של צילום מגויס בהקשר של יעקב בן דוב, כי אני לא רציתי להציג את זה בקטגוריות ממיתות ומאבנות כאלה. רציתי לתת לזה, אבל זה בהחלט לא מובע כאן צלם, לא בא לידי ביטוי כאן צלם שבאופן חופשי מסתובב בדרכים ומצלם, אלא בפירוש הוא משתף, הוא מציית לגמרי לנורמות הציפיות ממנו, מה שצריך, התעמולה החיובית שהתמונות שלו תוכלנה לתת. זהו צילם במרחביה, וכמו שאתם רואים, אתם, גם אם כתוב יעקב בן דוב בצלל ירושלים, התמונות, האנשים ממש כמו איזה עבודת, כמו פסלים כאלה בנוף. תזכרו את זה גם, כי תראו אחר כך איך זה משתנה, סוג הצילום הזה. את זה הוא מצלם בבצלל, שיעור רישום, הוא מפיק מזה גלויה, שנשלחת לאמריקה, לגרמניה, שמודפסת כנראה גם בגרמניה. כאן זה בוריס שץ, ושיעור רישום בבצלל. עכשיו, זאת אחת הגלויות הכי מרגשות שמצאתי, זה מצאתי פתאום בארכיון הציוני, זה נכתב ב-1914 או משהו כזה, 1913, כתוב כאן 1913, זה נשלח לבצלל, ועכשיו, אני לא מצאתי שהייתה באמת סיטואציה של ממש למידת מלאכת הציור אור, מלאכת הפוטוגרפיה, זאת אומרת, נראה שיעקב בן דוב באמת היה עסוק בלשוטט ולצלם ולהביא
ולהיות אחר כך בקשר התכתבותי, מתאם, מחלקל את יציאותיו לצילום. אבל בגלויה הזו, זה הצד השני שלה, כתוב כך, אדון נכבד, האם יש מקום בבצלל במחלקת הליטוגרפיה או הפוטוגרפיה לנער בן 15 יודע היטב עברית? אם יש מקום, באיזה תנאים, כמה משלמים וכמה בערך? האם נותנים לתלמידי בצלל דירות או הם צריכים לסחור להם חדרים? וכמה עולה חדר כזה? האם מקבלים בבצלל ילדים חולים במחלת הטרחום? מחלת הטרחום, טרחומה, זה מחלת של, אני לא ידעתי מה זה המחלה הזאת, תכף אני אדבר על זה, וזאת אומרת, מי שפונה כאן בגלויה, הוא פונה עבור אחיו, נער בן 15, שהוא חולה במחלת הטרחום, זאת טרחומה, זאת מחלת עיניים, והוא נער בן 15 שרוצה ללמוד פוטוגרפיה, ו... הוא כנראה רצה שאחיו ילך לרופא טיחו, רופא העיניים המפורסם, שירפא את אחיו, אבל הוא מתעניין עדיין שאחיו שחולה במחלת עיניים, ילמד פוטוגרפיה. עכשיו, זה הקערות של יעקב בן דוב, מחדר החושך שלו, שנמצאות כרגע במוזיאון ישראל. האוסף הראשון, הצילום הראשון של מוזיאון ישראל, זה אוסף הצילום, העיזבון הצילומי של יעקב בן דוב. ואחת התערוכות הראשונות יחיד של צלם מכאן במוזיאון ישראל, זה יעקב בן דוב. אוקיי, הגענו לפרק השני, ללו לנדאואר. לו לנדאואר, כמו שאתם סיפרתי לכם, לא ידעתי עליה דבר. עכשיו, בהתחלה, מדברים על שנת מ-42 עד 48, בתערוכה ב-2014 כמעט לא מצאתי עליה כלום. זאת אומרת, כמו שאתם רואים, זה החלק של לו לנדאואר, מצאתי הרבה ניירת, ניירת וניירת, ו... מצאתי רק מסמכים, פרוטוקולים של ישיבות שרואים שהיא נכחה בהם, שמה מופיע במערכות שיעורים. לא מצאתי שום דבר על עבודתה הצילומית. רק מה שכן ראיתי זה בארכיון הציוני, באלבום, אלבום תמונות שניתן במתנה, נמצאים עשרות, אז היו 40 צילומים של לו לנדאואר, שהיא מצלמת בגבעת ברנר בעיקר, בכפר עזר, היא מסתובבת ומצלמת את ההתיישבות, היא מגיעה לארץ, זה ידעתי בשנות ה-30, עם בעלה גיאורג לנדאואר, שהיה חבר בוועד המנהל בבצלל, אבל לא ידעתי יותר אינפורמציה, רק ראיתי את הצילומים האלה שלה בארכיון הציוני, היא מצלמת פופר, אבל כבר הצילומים האלה רואים קצת מבט אחר מיעקב בן דוב. היא יכולה לצלם את האנשים בצורה קצת פחות פומפוזית, פחות פיסולית כזאת, היא קצת מהצד, מאחור, ופריים אחד של חיה, זה עוד לא ראיתי אצל יעקב בן דוב. עכשיו, כשאני נכנסת לחומרים של לו לנדאואר, אני כמובן, אני ישר מסתכלת על מה נמצא כרגע בספרים על לו לנדאואר, אז אני מסתכלת על ספר של גיא רז, שסוקר את 100 שנות צילום בארץ, ועשרות צלמים ועבודה צילומית של צלמים כאן, מה הוא מצא על לו לנדאואר. אני מסתכלת במאמר של רון הסלע על לו לנדאואר, בספר של גדעון אופרט, בצלל החדש של לו לנדאואר, ומגלה שיש אינפורמציות שונות בכל מקום, ואפילו שמה מופיע אחרת בכל מקום, לא ברור מתי היא נולדה, לא ברור אם היא כן למדה צילום או לא למדה צילום, לא ברור מתי היא הגיעה לארץ, מתי היא הקימה את המחלקה לצילום, באיזה שנה מרדכי ארדון הכריז על הקמת המחלקה, האם סוניה גידל, אשתו של גידל, הייתה
זוגתו של טים גידל, הייתה באמת תלמידה שלה, מתי היא עזבה את הארץ, מלא פשוט דיסאינפורמציות בכל מקום. אני מראה לכם מה שמצאתי, אני נצמדת למה שאני מוצאת. בארכיון העירייה אני מוצאת טקסט באנגלית וגם מתורגם לעברית של מרדכי ארדון. מרדכי ארדון הצייר היה מנהל בצלל בשנות ה-40 ועד אמצע שנות ה-50, ופה הוא מודיע בתזכיר ב-1942-43, אתם רואים פה Photography Department, ובטקסט הזה, זה התרגום שלו, המחלקה לצילום נוספה ב-1942. זה מחלקה שתפתח הזדמנויות לתלמידי הגרפיקה השימושית והמסחרית בכל שטח של פרסום מודרני. התלמידים לומדים את חוקי האור, ידיעת חומרים, תהליכי נגטיב ופוזיטיב, דיות, זריטוש, הגדלה וידע הרכבת תמונות. אבל אנחנו משתוקקים להרחיב את הענף הזה, שזה יהיה, שצילום אומנותי יהיה יום אחד מנושאי הלימוד המרכזיים בבית ספרנו. אבל הקושי בהשגת חומרים חיוניים והכרחים מונע כרגע. זאת אומרת, הייתה בהחלט כוונה להפוך את לימודי הצילום למחלקה של צילום אמנותי, אבל מקשיי חומרים והשגת ציוד זה לא קורה, אז זה יותר בתוך המחלקה לגרפיקה. עכשיו, אלה קבלות שאני מוצאת המון בארכיון העירייה, קבלות ממש קטנות כאלה, בכתב ידה של לו לנדאואר, ואתם יכולים לראות פה שהיא מזמינה ציוד צילום, נייר, פלטות, פרוסס, ואת הגדלים השונים, 5 סרטים ללייקה, ולפעמים גם יש את כתב ידה, חתימת כתב ידה. כבר יכולתי לזהות גם את כתב ידה, זה מכתב בגרמנית שהיא כותבת, אני לא יודעת גרמנית, נתתי לשכנה שלי, ביקשתי שתתרגם לי, זה מכתב שהיא כותבת לארדון, ובמכתב הזה פה אתם יכולים לראות את חתימתה, זה התרגום לעברית, היא מתחננת שזה מגדל של מישהו נפטר, היא מתחננת שהמגדל הזה, מגדל הצילום יגיע מיד לבצלל, כי אי אפשר, היא ממש כאילו מקוששת ציוד צילום ממישהו שנפטר. לפתע בארכיון העירייה, אני מוצאת את אחד הדברים הכי מרגשים שמצאתי בעבודה, תוכנית למעבדת צילום, לו לנדאואר. הנה, אתם רואים את החתימה שלה, ואפשר לראות ממש איך היא... זו תוכנית למעבדת צילום שכנראה לא הייתה ולא הוקמה, אבל באיזשהו שלב הייתה פנטזיה שאולי יקרה כזה דבר, ואתם יכולים לראות, היא ממש נותנת רישום מדויק של איכן יעמוד כל דבר, מפורט, איכן זה יהיה, איכן יהיה הפיתוח, עמדות הפיתוח, המגדלים, השטיפה, הדיות, הריטוש, ופה אפילו כתוב בקטן שטקר, איכן יהיה שטקר, חשמל. זה הצד השני, ביחד עם ריהוט, עם ריהוט המעבדה היא מפרטת, כמה מגבות, מנורות, כיסאות, קומקומים, שולחנות, כמה כל דבר יעלה. עכשיו, אלו מערכות שיעור שאני רואה גם בארכיון העירייה, וכמו שאתם רואים, כתוב תמיד המקצוע, המורה, והכן. לדוגמה כתוב רישום, ארדון, עליית גג, כתב, שכטר, או חדר 10, תורת החומרים, גם חדר 10. עכשיו, צילום, לו לנדאואר, ריק. כל הזמן ריק, העיגול הזה הוא שלי. כל הזמן ריק, ריק, ריק. לא הבנתי למה ריק כל הזמן. לפתע אני רואה במערכת אחרת, צילום, לו לנדאואר, בביתה. זאת אומרת, היא לימדה צילום בתוך הבית שלה. זאת אומרת, החדר החושך הזה שהיא כל כך קיוותה לו וציפתה ותכננה אותו כל כך מפורט, כנראה לא קרה, והיא עשתה שיעורי צילום בבית שלה.
פה מצאתי טקסט אחר שלה באנגלית, בכתב ידה, והיא כותבת ככה, היא כותבת ש... כן יש עדיין רצון וציפייה לכונן את מחלקת הצילום כמחלקה עצמאית שתכשיר כוחות אומנותיים, אבל כרגע צילום הוא בתחום המסחר, התעמולה והרקלמה, פרסומת, וזה הטקסט שלה, זה התרגום. מדינה זו, זו מדינה שזקוקה לכל סוגי הצלמים. זה טקסט שנכתב בשנות ה-40, 45. לא רק המקצועיים שעושים את פעולת עיבוד החומרים, אלא גם צלמים מתמחים ומיומנים באופן גבוה, היכולים לבצע צילום רפואי ומדעי. אנחנו מתחננים ללכוד את תשומת ליבך, שבית ספר זה אינו היחידי, בכל הארץ, אפילו בכל המזרח התיכון. אנחנו מתחננים להירשם לבית ספרנו. צילום, תיאוריה, פרקטיקה, פיתוח נגטיב, פוזיטיב, ריטוש, פוטומונטאז', בעיקר סביב הקשר לגרפיקה שימושית. עכשיו, היה לי חשוב גם בספר תמיד לתת תמונה גם של הצלמים, גם של עבודתם האומנותית אישית, מה שמצאתי. זאת אומרת, אם אני מדברת על איזשהו מורה לצילום, אני גם אנכיח את העבודה שלו האישית, כי בעיניי ההוראה נורא קשורה לאופן שבו אתה חווה צילום ומרגיש צילום. זה האישיות האומנותית שלך, היא גם האישיות ההוראתית שלך, הדברים קשורים. עכשיו, אצל לול אנדאור לא מצאתי שום דבר בעבודתה האומנותית, אבל כן מצאתי, לפי לדוגמה, מצאתי כתבות, ביקורת על תערוכות שלה. פה זה לדוגמה היה בעיתון על המשמר ב-45, הייתה תערוכה בשנת 45 של הסטודנטים ושל סגל המרצים והמורים והמורות, ומחלקת הצילום בהדרכת לנדאואר כתוב הרבה מחמאות על המחלקה שלה, שהתצלומים אינם מצטמצמים במבט נטורליסטי, המצלמה היא כמו בידי אמן, שמשמשת את הדמיון, והופכת דבר ריאליסטי לקומפוזיציה אבסטרקטית, המפתיעה באפקטים של אור וצל. אבל אני רק יכולה לדמיין בשלב הזה מה, לאיזה צילומים הוא מתייחס. עכשיו, כשנפגשתי עם רונה סלע בהתחלת העבודת מחקר שלי, היה לנו ברור כבר שלול לנדאואר התנסתה המון בצילום, עשתה המון אקספרימנטים ופוטומונטאז'ים וקולאז'ים ופוטוגרמות, אבל רונה סלע מספרת לי בפגישה שהיא לא ראתה אף פעם עוד פוטוגרמה של לול לנדאואר. עכשיו, זה רונה סלע העירה את תשומת ליבי, ואת זה היא גילתה גם רונה סלע בנס, זאת אומרת, זה לא היה קיים כממצא, זאת אומרת, הייתה ללול לנדאואר תערוכה בבית הנחות בבצלאל ב-1945, ומצאנו ביקורת על התערוכה הזאת, ואפשר היה להסיק גם מה היא הציגה שם, תערוכת אומנות הצילום בשנת 45 בבית הנחות, ואת זה רונה סלע מוצאת, זה נייר טיוטה, משמש כנייר טיוטה, זאת אומרת, כתבו על הצד השני של הכרזה לתערוכה, אפילו לא התייחסו על מה יש בצד השני. וזה ארכיון העירייה בירושלים, כל התיקיות והארגזים שאני נוברת ומפשפשת, ולפתע אני מוצאת שמה פוטוגרמה, זאת פוטוגרמה, של לול לנדאואר. זה 5 סנטימטר, זה גודל פיצקלה, ואני מזהה שזה לול לנדאואר, כי אני גם מזהה את הצד, את הכתב יד שלה, והיא פשוט כותבת איזה, היא מפרטת איזה נייר צילום, זה היה בניירת של חשבונות וקבלות והזמנת ציוד, היא מפרטת איזה בדיוק סוג נייר היא מבקשת. איגל שם טוב, ומורה שלי גם לצילום וצלם, אמר שסיפרתי לו על הממצא הזה שלי,
הוא אמר לי, נועה, הפוטוגרמה הזאת חיכתה לך. אני גם חושבת כך. ואת זה גם הכנסתי לספר. זאת אומרת, הספר ממש הולך איתי איך מצאתי דברים לאט לאט, ואיך לא מצאתי, וכן מצאתי, ומה מצאתי. זה לא מספר גושי ידע ראשוניים כאלה, זה ממש סורק את כל תהליך החיפוש שלי. והפרק על לו לנדאואר הוא ממש בלשי כזה. עכשיו, זאת ביקורת שגם הייתה בעיתון פלסטיין פוסט ב-1945, שוב מאוד מהללים את העבודה המופתית של כיתת הצילום של לו לנדאואר, ופה מהללים במיוחד צילום מסוים. בין תצלומיה של לו לנדאואר, הצילום של ראש חתול גדול הרשים אותי ביותר. עם זה הוא מסיים את הכתבה, צילום ראש חתול גדול. אני לא מצאתי את הצילום ראש חתול הזה, אני עדיין נורא מקווה שאני אמצא אותו, אבל מצאתי בפרוטוקול אחר של ישיבה שמתייחסים לצילום הזה. וזה פרוטוקולים של ישיבה בארכיון העירייה בירושלים, וזה הכתב יד, זאת אומרת, זה בכתב יד של ארדון, זאת אומרת, מתוך זה אתה דג את האינפורמציה, אז הוא כותב ככה, ארדון. הוא היה בזמן הישיבה כנראה כותב את דבריה, או מה קורה, הוא היה כותב את פרוטוקולים של הישיבה עצמה. בנוגע לצילום, היו שלא הבינו למה ועל מה. בפרט, הפחיד רבים החתול. שאלו מדוע אין תגובה על דברים אקטואליים בארץ. מדוע אין רפורטז'ות? מדוע אין מאומה על טרבלינקה, מידנק? מדוע שאלו אין מאומה על תנך? ואף על פי כן הייתה אהדה רבה לתערוכה. אני מאוד התרגשתי. עכשיו, הדברים האלה אגב מצוטטים בספר של גדעון אופרת, אבל למצוא אותם שוב ולחבר אותם עם הכתבה ועם זה, זה הדברים פתאום נאספים ביחד ומתחברים. ב-48 אני מוצאת מסמך שבעצם לו לנדאואר מציגה גם ומראה את רצונה, היא קצת, היא גם כותבת, היא אומרת באיזה פרוטוקול של ישיבה אחרת, היא אומרת אשר למחלקה לצילום היו רק קשיים. לא היו תלמידים, לא היה חדר, היה פעם שתי תלמידים, 9 תלמידים, לא הייתה עבודה משותפת עם מר דויץ', מר דויץ' היה ראש המחלקה לגרפיקה שימושית, הם ממש לא הסתדרו, אני שמעתי כמה פרוטוקולים היא מתייחסת לזה, ואין ציוד מספיק, היא מתייאשת כנראה, ובאיזשהו שלב היא מודיעה שהיא, וגם היא מפסיקה את הלימודים, היא מפסיקה את ההוראה, ונוסעת לאמריקה ביחד עם בן זוגה, גאורג לנדאואר, לאמריקה, גם לעשות איזשהו קורס צילום, להתמחות בצילום ברוצ'סטר ובניו יורק, וגם לנסות להשיג ציוד למחלקה. זהו, מזה חשבתי הכל נגמר ונפטר, פחות או יותר. אבל אני בארכיון הציוני יש מכתב משנות ה-80 כבר, שראש מנהל הארכיון הציוני כותב מכתב ללנדאואר. הוא אומר, מזמן לזמן אנחנו נתקלים באוסף הצילומים שעשית כאן, הצילומים שהראיתי לכם בהתחלה. האם קיימים עוד נגטיבים בארץ ובמקום אחר? מצפים לתשובה. לו לנדאואר עונה, תודה בשביל המכתב. הנגטיבים שלי כבר לא קיימים, צילמתי רק עם פלטות זכוכית, ואלה בהחלט לא שמרתי. וזהו, וזה המכתב המקורי של לו לנדאואר, כתוב בגרמנית, זה נכתב מלוגנו בשוויץ ב-1986, וכאן היה תוספת שנכתבה שגברת לנדאואר נפטרה בשוויצריה בסתיו 1991. עכשיו, אבל בבצלל, בספר הזה שציינתי אותו קודם, בצלל 100 שנה של טרטקובר וגדעון אופרת, מופיעים צילומים של לו לנדאואר.
ואלה הצילומים, צילומים שמתעדים את הקורא במחלקות השונות, מחלקת רישום, גרפיקה, מתכת, הריגה, פיסול, רואים סיטואציות של ממש שיעורי אומנות ומלאכה, זה סוג הצילומים, ויש קרדיט לול לנדאואר, ולפעמים כתוב גם קרדיט ארכיון בצלל. עכשיו, ארכיון בצלל זה כתובת לא מדויקת, זאת אומרת, היא לא באמת, היא פיזית קיימת ממש, שאתה יכול להוציא ממנה חומרים, ואז לפתע מוצאים חבילה צילומים בזבל. עובד ניקיון במחלקת הצורפות, מוצא פתאום חבילה צילומים, ממש באשפה כמעט, ועטופה כזו כרוכה בניילון, וגם בחוט צמר, מדובלל כזה, מרופט, ומביא אותה למנהל הספרייה, שמנהל הספרייה מביא את החבילה הזאת להילה, זה להילה זקסנברג, זה החוט שקרח את החבילה הזאת, חבילת הצמר, חוט מדובלל כזה. וזאת, אלו הצילומים, לול לנדאואר, ירושלים, זאת אומרת, והנה הצילומים. זאת אומרת, הם ניצלו מההשפעה. זאת אומרת, כנראה גם בגלל התערוכה, בזכות עובד הניקיון הזה, התערוכה שעשיתי גם ב-2014, הוא הבין שיש איזשהו ערך לצילומים האלה, הישנים האלה. והנה, זאת הערוכה של שיעור צילום, או של תצוגת צילום, אולי זאת גם התערוכה של 45, שאין תקריב, אבל מוצגים פה צילומים, והם נראים אבסטרקטים כאלה, ובדיוק מה שמתואר בביקורת. וזה צילום של שיעור צילום, על ידי לול לנדאואר, בשנת 45. וזה האופן שזה מופיע בספר שלי, מישהו הביא למישהו שהעבירה למישהי שהעבירה לי. עכשיו, הממצא הזה גרם לי לאנרגיה שאולי אני אמצא עוד חומרים מכאן שהוא, ומדי כמה זמן הייתי מנסה את מזלי גם ברשת, בגוגל, בים הגוגל, המרשתת, ומדי פעם הייתי כותבת לול לנדאואר באנגלית, אולי אני אמצא משהו. יום אחד, אבל בדרך כלל הייתי מגיעה לתערוכה שאני עצרתי בבצלל בעצם. יום אחד אני מגיעה, לול לנדאואר, אבסטרקט סטאדי, חקירת מופשט, ולפורטרט עצמי של לול לנדאואר. הנה, זאת לול לנדאואר. צילום עצמי שלה עם מצלמה, וכתוב מאחור סלף פורטרט, ג'רוזלם 1944. זאת אומרת, אם אני אצל יעקב בן דוב, לא היה ברור שהוא באמת, זאת אומרת, ההתכוונות הצילומית, ההתכוונות הנפשית של צלם, צלמת זה נורא נורא חשוב בעיניי, איך הוא קורא לצילום שלו. פה בפירוש הייתה התכווננות ללול לנדאואר, פורטרט עצמי, 1944, ג'רוזלם. זה בתקופה שהיא עוד מורה בבצלל. ועכשיו מתברר, אני לא הבנתי איך הגיע הצילומים האלה לרשת, עשיתי עוד, ברשת הבנתי שהצילומים האלה שייכים לבית מחירות בברלין, יצרתי קשר עם האוצרת של בית המחירות בברלין, היא אמרה לי שממש לפני כמה שבועות היא העלתה את זה, אחרי שמחקר שנעשה, אישה מאוד מבוגרת, בשנות ה-90 שלה הגיעה עם מזוודה לאוצרת, לבית המחירות הזה בברלין, במזוודה היו צילומים של לול לנדאואר, ואז התחיל לעשות מחקר, אז שמה הראשוני לפני הנישואים הוא לול לוי, היא נולדה בקלן,
והיא למדה צילום במינכן, והיא למדה צילום בברלין, היא כתובה שמה כחלק מהסטודנטים שלומדים שם, היא עבדה גם קצת כצלמת עיתונאות, היא מהגרת עם בעלה בשנות ה-30-33 מגרמניה, כשהיטלר עלה לשלטון, היא מגיעה לכאן, היא עובדת גם כצלמת של סרט, באיזשהו שלב, הנה כאן כתוב על העבודה שלה בבצלל, וכתוב גם שבאיזשהו שלב היא נוסעת לאמריקה, היא מתנסה בתהליך המורכב של הדפסת צבע עם פחם, איזושהי שיטת צילום, וב-1950 כתוב שהיא מוותרת על הצילום, ועובדת כעוזרת ספרנית במכון לאובק בניו יורק. ובספרייה הלאומית יש מכתב שלה לברגמן, הפילוסוף, מלו לנדאואר, שהיא כותבת לו והיא מציגת עצמה כספרנית במכון לאובק, והיא מעירה על הספר או מגיבה על הספר, היא מנסה לעבוד כצלמת מסחרית בניו יורק, בעלה נפטר די מוקדם אחרי שהם עוזבים את הארץ אחרי כמה שנים, ובאיזשהו שלב היא מהגרת לשוויץ ונפטרה בשוויץ. עכשיו, כאן כתוב היה שהיא מתה בשנות ה-80, אבל תאריך הפטירה אינו מדויק, אבל לפי הארכיון הציוני כתוב שנה אחרת. ואלה, הנה העבודות של לו לנדאואר שנמצאו במזוודה, אני עוד לא ראיתי את המקור, אני אשא מתישהו לברלין לראות את זה, אני מקווה. והנה הניסיונות של לו לנדאואר, הפוטוגרמות בצילום. פוטוגרמה זה פשוט שמניחים חפצים, אובייקטים, כלשהם, זה יכול להיות צמחים, זה יכול להיות אורגני, לא אורגני, פלסטיקי, על נייר צילום וחושפים לאור. והצל שהם מטילים מציג את הצורות האלה. פה היא, לדוגמה, עשתה פוטוגרמה של זכוכית כנראה, זכוכיות שונות, של שיער ושל סממית. והסממית הזו מופיעה בכמה פוטוגרמות, ואני והאוצרת בברלין מאוד התעכבנו על זה. זה גם זכוכיות שונות, והנה עוד פעם הסממית, זאת אומרת, אני לא יודעת, הייתה איתה סממית, מתה כנראה, או מאובן שלה או משהו כזה. היא מאוד אהבה לעשות פוטוגרמות של צמחייה, ומזהים ממש צמחייה ארץ ישראלית כזו מאוד. הנה הסממית מופיעה פה שוב, כמה פעמים. ואני מצאת באמת בארכיונים, כי זמן פטירתה היה בסתיו 1991. אוקיי, אנחנו מגיעים לתחנה השלישית, להאוזר, אברהם האוזר בעיר העדן ואפריים דגני. זה זמן שבו לימודי הצילום מתארחים בעיקר במחלקות האחרות, גם קרמיקה, אבל בעיקר עיצוב גרפי, ולאט לאט, ככל שצילום מקבל יותר את המהות האומנותית שלו ואת המימוש האומנותי שלו, הוא יותר מתממש במחלקה לאומנות, והמרצים האלה מלמדים במחלקה לאומנות. וחלק מההתכתבויות הפנימיות כתוב מחלקה לצילום. עכשיו, כשעשיתי את התערוכה ב-2014, אבי גנור, שהיה, הוא צלם והיה מרצה לצילום במחלקה לצילום, הוא הכיר את השמות, האוזר ודגני וביר העדן, אבל הוא הציג אותם באופן כזה שהם כביכול היו, הם היו האיש הטכנולוגי מול האיש הרואה והתופס שמגיע אחר כך. הם היו קשורים יותר מדי למצלמה ולמכשיר, ואנחנו באנו מדברים בכלל של ראייה ותפיסה של צילום. אבל כשאני נפגשתי עם חומרי ההוראה של הצלמים האלה והמורים האלה, אתה נתקל בידע צילומי וידע רחב ועשיר, מאוד, והיא מאוד שמכיר באמנות הצילום. זאת אומרת, זה ברור ש...
הצילום הוא אומנות, וזה לא מתנצל לרגע, והם לימדו את אומנות הצילום באופן שבו הם האמינו גם שזה כך. זה ידע של אומנות הצילום, ידע קלאסי של אומנות הצילום. וזה, לשמחתי, את בעיר העדן, אני אפילו הספקתי להיפגש ולראות. ב-2013 ו-2014, נפגשנו כמה פגישות, וזה מה שהיא אומרת. שאלתי אותה, איך לימדתם צילום? ספרי לי קצת על שיעור צילום. אז היא אומרת, הכוונה הייתה שיחזיקו מצלמה ויתחילו לראות. כך נכנסו באהבה לחדר החושך. איך משום דבר יוצא משהו. היא מספרת שהם היו מכניסים את הסטודנטים לחדר החושך, ועושים איתם פוטוגרמות, אפילו לא ממש לצלם. מה שלו לנדאוור עשתה. עכשיו, כמו שאתם רואים, זה החלק מהתערוכה של 2014, בחלק הזה כבר היו לי הרבה חומרים גם צילומיים, מול החלק הזה של לו לנדאוור שהיה די דל בממצאים שלי, פה כבר היו ממש הדפסות וחומרים ממשיים של הוראה ושל עבודה אישית של כל צלם וצלמת. זה אברהם האוזר, החומרים שלו נמצאים בגנזך המדינה, יש שם 9 ארגזים, הורשו לי להסתכל ב3, אין לי שום מושג מה יש בשאר, אולי פעם יורשה עוד. כאן זה אברהם האוזר בשיעור צילום, אברהם האוזר נולד בגרמניה, גם אפרים דגני, הם שניהם היגרו לארץ, ו... אברהם האוזר לומד, הוא לא ממש למד צילום, הוא יותר, הוא למד צילום, הוא היה אסיסטנט של אלפרד ברנהיים, הוא עבד גם כצלם עיתונאות, צלם תעשייתי, צלם פרסומת. מה שמאפיין את כל הדור הזה של הצלמים, שהידע הצילומי שלהם היה גם מאוד מעשי, וצילום בכל הספקטרום היישומי, השימושי וההתפרנסותי שלו, הם כולם התפרנסו מצילום. אברהם האוזר למד צילום בעצם מחדר החושך. הוא היה אסיסטנט של אלפרד ברנהיים, הצלם הירושלמי, והוא היה אסיסטנט שלו, והוא היה לומד, הוא היה מסתכל איך עושים תמונות בחדר החושך, מהגרדציות השונות, רך יותר, קונטרסטי יותר, וכך הלאה. זה תוכנית צילום של אברהם האוזר. אתם יכולים, קצת קשה לראות, אבל גם יש ידע מאוד... גם כל סוגי המצלמות, ידע גם מעשי וגם טכנולוגיה, אבל גם ההיסטוריה של הצילום, והם באמת תרגילים בצילום ומסקנות, וחומרי הוראה של אברהם האוזר. ואצל אברהם האוזר ממש יש המון, גם סוג של הומור כזה אפילו, או יכולת הדגמה מאוד יפה וברורה ומנגישה. לדוגמה, זה כל מיני טעויות שיכולות להיות בפיתוח, שגיאות. זה נגטיבים של נגטיב גדול, של פורמט גדול יותר, ופה הוא כותב נגטיב עם שגיאות פיתוח, אז אפילו השגיאות כתוב בשגיאה, עין עם עין. פה הוא מדגים גרעיניות, מה זה גרעיניות, מה זאת הגדלה, מה היחס של ההגדלה, ככל שיותר מגדילים, איך גדלה גרעיניות, והוא מדגים את זה נורא יפה, זאת אומרת, אני מלמדת חדר חושך, אבל הוא מדגים את זה ומנגיש את זה באופן שבאמת תענוג לראות. עכשיו, זו העבודה יותר אישית של אברהם האוזר, הם כולם היו ירושלמים, דגני ובעיר העדן ואברהם האוזר, הם כולם גרו בירושלים וצילמו את ירושלים, את העיר ואת הטיפוסים שלה ואת האנשים שלה, ויש תיקייה שלמה של צילומים של האוזר שהנושא שלה זה ירושלים בערפל ובגשם. וצילום מאוד קשור גם
אצל האוזר לסוג של יופי, לגלות יופי בעולם, להראות יופי בעולם, לא רק ליכולת טכנית מצוינת, גם צילום יפה, להראות דבר ביופי שלו. שיבולה. זה קונטקט שאפשר לראות פה שיעור צילום שאברהם האוזר מצלם, ואתם יכולים לראות כאן את אברהם האוזר מצלם את חנן לסקין שמגיע אחר כך בשנות ה-70. זה צולם כנראה בשנות ה-70, אבל זה חנן לסקין שמגיע כמורה, והוא מצלם אותו מאחורי המצלמה הטכנית. בעיר העדן לימדה בבצלאל 13 שנה, כשאני נפגשת איתה היא אומרת לי, לימדתי קצת, לימדתי מאוד מזלזלת כאילו בהוראה שלה, וללמד 13 שנה ובכמות האינטנסיביות שהיא לימדה זה לא קצת בכלל, ובעצם היא חווה את זה, שהיא חווה, והיא והאוזר, היא מספרת שהם הלכו לקנות ציוד צילום משומש בתל אביב, באלנבי, הם הסתובבו שם, וככה הם התחילו, קוששו מכאן מצלמה ומפה מצלמה, ומגדל ומצלמות ישנות, ובעיקר לימדו במחלקה לעיצוב גרפי. עכשיו אני מתעקשת, אני שואלת אותה, בעיר העדן אין לך דבר מההוראה שלך או מהעבודה שלך? אז היא אומרת לי לא, אבל היא מביאה לי כן באחת הפגישות פתק כזה קטן של מתכון לגיוון חום, ספיה בצילום, פוטסיום, ברומייד, תמיסה א', תמיסה ב', איך היא הייתה מלמדת את הסטודנטים גם לעשות גיוון חום, צהבהב כזה לצילומים, להדפסות. ובפגישה עצמה, כשאני נפגשת, היא מספרת לי איך היא הייתה מסבירה לסטודנטים מה זה פריים. אז היא גוזרת מהנייר שאנחנו נפגשות פה, היא גוזרת שני רשים, ומראה לי ככה, זה היה הפריים, ככה הייתי מסבירה להם מה זה פריים צילומי, כמה חשוב המסגור והפריים הצילומי. מה אתה מצלם? איך אתה מצלם? מה אתה בוחר לצלם? ואני שמרתי את הדף הגזור הזה כמובן, וזה מופיע באמת בספר. עזר הרואה מאולתר להסבר מה זה פריים, נגזר והודגם וניתן בפגישה עם בעיר העדן. ואז שאלתי אותה, בעירה, מה עם צילומים, נגטיבים, עבודות שלך, משהו נשאר? מכרתי את הציוד שלי בפרוטות, נגטיבים לא שמרתי בכלל, לא שמרתי שום תצלום, עברו עליי הרבה דברים אחרים. בעירה נפטרה כמה חודשים אחרי התערוכה שעשיתי, לצערי לא ראתה את התערוכה ב-2015, אחרי שהיא נפטרה כמה חודשים, אני פונה לילדים שלה, אם הם מצאו אולי משהו מהדברים שלה, ולשמחתי מוצאים חומרים של בעיר העדן. וזאת בעיר העדן, פורטרט עצמי שלה. זה גם טכניקות של מעבדה כאלה. זה טכניקה שנקראת סולריזציה, זה חושפים את הנייר לאור שוב, אחרי שהוא כבר במפתח. ובעיר העדן, ואז הילדים שלה, אמיר ושרון, מספרים לי שאחרי שהיא עוזבת את בצלאל, אברהם האוזר עוזב את בצלאל, מועזב, עוזב, וגם בעיר העדן. בעיר העדן היא תלמידה של אברהם האוזר. היא למדה אצלו צילום בתל ארזה, מכון להכשרה מקצועית בצילום. היא תלמידה שלו, ואחרי זה אסיסטנטית שלו, בסטודיו שלו לצילום. והוא מביא אותה ללמד בבצלאל. אחרי שהיא עוזבת בצלאל, היא בעצם מלמדת צילום באופן פרטי, במקלט ליד הבית שלהם ברחביה, וזאת בעיר העדן, מכינה כימיקלים, והיא גם מלמדת צילום במוזיאון ישראל, פה בעיר המצלמת את הצל שלה במוזיאון ישראל, לפני שהיא מלמדת, אחרי שהיא מלמדת צילום.
וכשעשיתי את התערוכה, אז בפייסבוק, אחד החברים שלי בפייסבוק, נותן לי פתאום צילום, שולח לי צילום בפייסבוק, של בעיר העדן, בשיעור צילום. ואתם רואים פה את בעיר העדן, האישה היחידה, בין סטודנטים, וזה הסטודנט יואב יצחק, הצלם ששלח לי את הצילום הזה, פה הוא סטודנט לאומנות, בסיטואציית ביקורת, וזה אפרים דגני, כאן, ליד בעיר העדן. עכשיו אנחנו מגיעים לאפרים דגני, שלימד צילום ב-1966 עד 83, הוא גם משמש... באיזשהו שלב, בהתחלה אברהם האוזר, הוא מנהל מחלקת הצילום, זה כן נקרא לפעמים מחלקת הצילום, באיזשהו שלב אפרים דגני מקבל עליו את ניהול המחלקה, הוא גם משמש כדיקן הסטודנטים, הוא גם משמש כמנהל ארכיון וכל מיני תפקידים באקדמיה. פה אפרים דגני בשיעור צילום, אתם יכולים לראות כאן את מצלמות, אפשר היה אז לעשן בזמן שיעור צילום, עכשיו כבר. אפרים דגני למד גם רפואה בגרמניה, ולמד גם צילום מדעי, הוא מתמחה בצילום מדעי בהדסה, הדסה בירושלים, בהדסה בתל אביב, צילום פתולוגי, צילום רפואי, אבל בתקופה מסוימת, בשנות ה-40 הוא פותח חנות צילום שאתם חלקכם בטח מכירים, חנות פוטופריזמה, החנות לצילום בירושלים, עם זוגתו הצלמת חנה דגני, הם מקימים חנות צילום עם ארלי שמיר, עוד צלמת, חנות צילום שעד עכשיו עובדת ו... הוא מקים את החנות צילום הזו וביחד, ובדרך לחנות, הרבה פעמים הוא מצלם את האנשים שהוא רואה בדרך, את הטיפוסים של ירושלים, את הקבצנים, את הסבלים. אז הנה הצילומים של אפרים דגני, פורטרטים. אני במיוחד אוהב את הצילום הזה. וזה שיעור צילום, תוכנית לשיעור צילום שאפרים דגני רוצה להעביר, ומאוד ברור שגם אפרים דגני בא כאילו מהאסכולה של צילום שנקראת New Vision, שבאמת צילום שמאמין שצילום יכול לגרום לך כאילו לראות דברים אחרת, ולגרום לראייה חדשה, ולרענן את הצורה הסטנדרטית של הראייה. החומרי הצילום הם לגמרי מעודכנים לחומרי הצילום, לאומנות הצילום שהייתה אז באירופה ובאמריקה. זה לגמרי מעודכן ומתכתב עם אומנות הצילום שהייתה. ארנון בן דוד, שהוא היה סטודנט של אפרים דגני, אומר שאפרים דגני לפעמים היה אומר להם תרגיל, צאו ומצאו לי פאטרנס, תמצאו לי... תבניות, זה תרגיל באהאוס של ניו טיפוסי, וזה עוד תרגיל צילום שאפרים דגני לפעמים היה נותן צילום פורטרטים לפי יוסף קאר, שהיה צלם פורטרטים מאוד ידוע. פה זה איציק לבנה, האמן מצלם את ארנון בן דוד, ויש כל מיני נורמות של איך, של תאורה, שאיך הפורטרט, הבן אדם יואר, יהיה משולש של עין, לא יהיה משולש של אור, ואיך בדיוק זוויות הצילום. זה אפרים דגני גם בזמן שיעור. וזה ממש לפני כמה זמן, ביתו של חלי, צילום של אפרים דגני מכין רפודוקציות, חומרי הוראה שלו בבית, בסלון, היה לו מין תאורת רפודוקציות כזו, ומכין את זה. בשנות ה-70 כבר הייתה הרגשה שלימודי הצילום כמעט מתפקעים, זאת אומרת, שכבר חייבים מחלקה נפרדת לצילום, זאת אומרת שיש דרישה רבה
גם מצד כל גם מצד הסטודנטים, שכל כל סטודנט כמעט רוצה ללמוד צילום, וכל סטודנטית, ואם לא יהיה שינוי דרסטי, תעוקב ההתקדמות. עכשיו עכשיו מגיע פרק של חנן לסקין. יש שלב ביניים מלימודי הצילום, שמדי פעם מתנסחים כמחלקה לצילום, מפוזרים במחלקות. יש שלב ביניים של יחידה בין מחלקתית לצילום אנימציה ווידאו, עד שנהיית מחלקה צילום, מחלקה דיסציפלינרית פדגוגית נפרדת, צילום כצילום. לא צילום בתוך הגרפיקה, לא צילום בתוך האומנות, אלא האומנות, הצילום בפני עצמה, ועם תואר אקדמי. מקצוע הצילום מעסיק היום את רוב הסטודנטים בבצלאל בצורה זו או אחרת, חנן לסקין. הצילום היה צמוד והופרד, זה משפט שאמר פנחס אשת, שהוא היה פסל ומורה במחלקה לאומנות. היה שלב, כמו שאמרתי לכם, שלימודי הצילום יותר ויותר התגברו במחלקה לאומנות, והם נחשבו כחלק טוטלי ואינטגרלי מחומרי המחלקה לאומנות עצמה. עכשיו, חנן לסקין באותם שנים נחשב כחוד החנית של, כאילו, הדובר של אומנות הצילום בארץ, הנציג של אומנות הצילום בארץ. הוא מגיע וכל הקבוצת סגל ההוראה הראשון בעצם לומד כבר צילום בצורה אקדמית. יש לו כבר תואר ראשון בצילום, וגם יש לו תואר שני בצילום באירופה או באמריקה, וחנן לסקין מרצה על צילום כאומנות, photography as an art. עכשיו, חנן לסקין אז גם מגיע עם רקע אקדמי, וגם מגיע עם רקע של צלם שמתפרנס מצילום, רקע כצלם מקצועי, וגם מגיע עם רקע של צלם שמכין תוכניות צילום להוראת הצילום בויצו חיפה. זאת אומרת, עם כל סוגי הרקעים השונים הוא מגיע לבצלאל, ומארבע או חמש שעות שהוא מלמד בשנה הראשונה שהוא מגיע, בשנה, ב-72, זה קופץ ל-19 שעות שנה אחרי. עכשיו, זה לא קורה כזה דבר, כזאת קפיצה העסקתית. ממש אחרי השנה הראשונה שלו, חנן לסקין מכין כבר איזושהי הצעה ותוכנית עבודה לשיפור וייעול לימודי הצילום בבצלאל. פה אתם יכולים לראות שצילום נלמד, קצת קשה לראות, כמו רישום וציור במחלקה לאומנות. זאת אומרת, הצילום, המחלקה האורחת קצת הייתה כבר גדולה למערכת, והיא כבר הייתה צריכה את המשלה הזה בפני עצמם. פה אתם רואים את חנן לסקין בסיטואציית ביקורת עם ג'ון בייל, שהיה ראש המחלקה לאומנות חופשית, באיזשהו שלב זה נוסח כך. ופה אתם רואים אמנית בשם אנדריאה אידן, שאני אספר עליה אחר כך, שמציגה פה קונטקטים שלה, אם אתם רואים קדימה. כאן זה יום עיון שהיה, וסגל הצילום הוא חלק אינטגרלי מסגל ההוראה של המחלקה לאומנות. פה אתם רואים את מיכה אולמן וחנן לסקין, והם יום עיון שהיה בבית גפן, אם אני לא טועה. זה הצילום, עבודתו האישית של חנן לסקין, הוא מצלם פה בתל אביב, ברחוב חשמונאים, פינת אחד העם, וזה צילום של יגאל שם טוב, שהיה סטודנט שלו בויצו חיפה, והוא מביא אותו לבצלאל, היחידה בין מחלקתית, ללמוד צילום. עכשיו אתם רואים מאוד כמה העבודה של המורה קשורה לעבודה של התלמיד. וזה צילום מאוד מאוד מחושב, כאילו יש חצובה בתוך העין, והפריים צריך להיות מאוד מחושב וברור ומדויק. חנן לסקין עובר המון השתלמויות, זאת אומרת הוא נוסע הרבה לחול,
כדי, הוא נוסע לאמריקה, לאנגליה, לגרמניה, לצרפת, לארצות הברית, הוא לומד שם איך מלמדים צילום, ומביא לכאן את לימודי הצילום. איך מלמדים צילום שם, הוא מביא את זה לכאן. זה רשימה של אנשים שהוא פוגש בזמן הטיולים, טיולי ההשתלמות, ציורי ההשתלמות שלו. List of people I met during my trip. אז היסטוריונים, גלריסטים, צלמים, צלמות, כל המליה הצילומי שמאכלס את השנים האלה בשנות ה-70. זה הצעה של חנן לסקין ליחידה בין מחלקתית, הוא מציע תוכנית שבה לימודי הצילום יהיו לימודי חובה בכל המחלקות, כי הוא מאמין שצילום זה סוג של לימודים בסיסיים של תפיסה וחשיבה שמכריחים לכל המחלקות. עדיין אין אבל מחלקה לצילום. עכשיו, זה פרוספקט של בצלל שמבליט נורא את המעבר של של לימודי צילום כלימודי לימודים יישומיים, לימודי שירותי, איך להאיר בקבוק נכון, איך יהיה נפח נכון לבקבוק, וזה פרוספקט בשנה אחרי, שכבר אתם רואים פה צילום כיצירה עצמאית כזאת. לא מראים פה איך להאיר בקבוק או חפץ, אלא מראים פה צילומים של יגאל שם טוב, וגם יעקב שופר, אם אני לא טועה. זאת ההצעה שחנן לסקין מציג, הצעה ללימודים אקדמיים, 4 שנים של תוכנית לימוד, ובהצעה הראשונית שלו יש הרבה לימודי טכנולוגיה, אתם יכולים לראות כימיה צילומית, סנוסטרומטריה, טכנולוגיה של הצילום, אופטיקה, חשמל, פיזיקה, אני אישית לא למדתי את הדברים האלה כבר, אבל הם האמינו שכל סטודנט לצילום, סטודנט חייב שיהיה לו רקע טכנולוגי, וזה קשור למהות הצילום, הידע הזה. זה אביזר הוראה של יוסף כהן, שהיה צלם ומרצה במחלקה שנים רבות, וזה מזכיר גם את האביזר עזר של בעיר העדן, הפריים הצילומי הזה. זה פתיחת מסלול שנתי, שכבר מודיעים, עוד אין תואר אקדמי, אבל כבר אפשר ללמוד תוכנית 4 שנתית לצילום. זה מצאתי בארכיון של בצלל, זה סגל המורים הראשון שחנן לסקין מציע, ואני פתאום רואה פה צלמת, אמנית, מורה, אנדריאה אידן, אתם רואים פה את קני לסטר, אפרים דגני, שם טוב איגל, צבי מינקוביץ', האוזר אברהם, חנן לסקין, אבל אני רואה שם של אמנית, מורה, וזה סקרן אותי מאוד, ואז שאלתי את חנן לסקין, מי זו אנדריאה אידן? הוא לא זכר, אבל שוב, מלאכת תחקיר בלשות כזאת, הגעתי לאנדריאה אידן, וזאת אנדריאה אידן. והיא הייתה סטודנטית במחלקה לאומנות, היא הייתה סטודנטית של ג'ון בייל, ופה היא מצלמת את עצמה, וגיליתי דרכה עוד סטודנטית לצילום, וגם גיליתי עבודות עם איכויות פמיניסטיות שלא ראיתי אצל אף אחד אחר, אומנות גוף, הרבה צילום עצמי, כל יום צילום עצמי, לדוגמה זה צילום של אנדריאה אידן בזמן העבודה שלה כסטודנטית, זה קונטקט, זה הדפס מגע, היא מצלמת את עצמה שוב ושוב ושוב, גם בעירום, אז מצאתי דרכה צלמת סטודנטית אחרת, איריס שילר, שהיא הייתה סטודנטית גם אצל חנן לסקין, ואפריים דגני, אם אני לא טועה, הייתה סטודנטית שלהם, אבל גם איכויות של עבודה אחרת, זה צילום עצמי שלה, איריס שילר, וצילום של חברה, לירון,
זה סוג עבודות שלא ראיתי, ואני חושבת שאם הייתי כשהייתי סטודנטית והייתי רואה את העבודות האלה, הייתי לא ישר רצה לאמריקה, הייתי מבינה שגם פה נמצאים חומרים ודברים. עכשיו, איריס שילר מספרת שבצילום מאוד דיברו על הדפסה, בלימודי הצילום מאוד דיברו על ההדפסה, ועל הדפסה נכונה, ואיכות ההדפסה, ואיך זה צריך להיות מוצג, שיהיה כבוד על דברים. היא אומרת שזה חנק אותה, והיא הרגישה שזה תוקע אותה, אבל היא גם לא אהבה את הרישול של אמנים שהשתמשו בצילום, באותם שנים בשנות ה-70, בצורה מאוד מרושלת. זה חנן לסקין פה מדבר, וזה כל המועמדים, חלק מהצילום זה השאר, הכריכה של הספר, שהתעניינו בצילום, זאת אומרת, מאות התעניינו בצילום באותם שנים, והתקבלו 17 או 20. אלה טיולי צילום, סיורי צילום של המחלקה לצילום, הם יוצאים לצלם הרבה, כולם עם מצלמות על החזק, רובם, או מצלמה ביד. אפשר לזהות פה את שמחה שירמן, חנן לסקין, ארתור פריד, אפרים בן חור, יגאל שם טוב. וזה שיעור צילום של אייל און ושמחה שירמן. אתם יכולים, הם הרבה גם צילמו את עצמם, הייתה מין אקסטזה כזו של... של תחילת דרך, של התחלת... כן? היי. אני עוד מעט. חריגה מאוד ככה גדולה מהזמן בגלל... אוקיי. אוי, ממש. טוב, אז אני מסיימת. סליחה, סליחה. זה קשה שלא רואים. הגענו לסוף בעצם, לאחרי דבר. בעיניי, הצילום, אומנות הצילום מתחילה כשמתחיל האומץ לחולין, זה משפט של לאה גולדברג. זאת אומרת שיש אומץ לצלמים ולצלמות להביט על המציאות, לא באופן מוזמן, לא באופן פטריוטי, לא באופן מתפרנס, אלא להביט למציאות הכי נמוכה, חולית, שולית, חילונית. אלה צילומים של יגאל שם טוב, שצילם בנווה המל, בהרצליה, ואלה צילומים של אייל און. כאילו זה צולם ליד הצריף של בית גוריון בבאר שבע, זאת אומרת הוא לא יצלם בית גוריון את ה... הוא יצלם ליד, נמוך, בדרך. זה אני כבר לא אכנס מקוצר הזמן. אלה ביקורות צילום בתערוכת הגמר ב-84. אתם רואים פה את יוסף כהן ואת הסטודנטים מציגים, מדברים. עכשיו זה משפט שאני אסיים איתו, שאומר משה קן שהיה מורה בבצלאל, הוא אומר שנורא לא התייחסו לצילום ברצינות. התייחסו אליו כמו איזה ילד מאומץ, פחות חשוב ורציני ומעמיק, סוג של משרת, תצלם לי, כמו טכנאי. הייתה מאוד יהירות של המחלקה לאומנות. ואז המלט של החוד היה למוסס לגמרי את היישומיות של הצילום, לתוך אקדמיזציה הולכת וגוברת. זה הגיע למצבים שלא הייתה שום תמונה על הקיר, והייתה ציניות מאוד לצילום הומניסטי. אני מאוד מזדהה עם המשפט הזה, וזה מאוד נכון. וזה צילום עצמי של הבוגר, המחלקה, ב-84, במלחמת לבנון, הוא עושה מן פרפורמנסים שלו כחייל במלחמה, וזה מאוד שונה מזה, בכל זאת. ואני רק רוצה להודות לאמא שלי ולאבא שלי, וזהו. אוקיי, אני אעשה רגע סופ שר. וואו. תודה רבה, נועה. תודה, אני... זה קשה לדבר עם איזה... כן.
האמת שיש לי איזו שאלה, ואולי גם יש לי יתר מי שככה איתנו. מי? אני רציתי לשאול אותך, נועה, כמה את יודעת, או כמה ידוע, על מה קורה בצילום מחוץ לבצלאל בשנים המוקדמות האלה, מעבר לצלמניות? זאת אומרת, יש איזשהו מקום בארץ שהיה עיסוק שהוא לא מסחרי? שהוא לא תעמולתי גם? כן. תראה, אני חושבת שמה שניסיתי, קודם כל מה שהיה מעניין בעצם בציר שנוצר, שזה מין ציר שהוא אפשר להלביש אותו גם מחוץ לבצלאל, זאת אומרת, הציר הזה מצילום תעמולתי עד צילום יותר אקספרימנטלי לעד שמתחיל, אבל אני חושבת שגם, תראי, גם לצערי לא נעשה מחקר מספיק, אם תסתכלי על העבודות של יעקב בן דוב בעיזבון שלו, במוזיאון ישראל, את יכולה לגלות המון חומרים מאוד יפים ומרגשים שאותם לא הראו, גם נורא רצו להתכווץ למבט התעמולתי הזה, נורא רצו גם לקטלג אותם ככאלה ולחנוק אותם ככאלה. זאת אומרת, גם אצל יעקב בן דוב, אמנם הוא בעצמו השמיד... מה? זאת אומרת שהיו לו רבדים נוספים שהם פחות ידועים. אני לא יודעת עד כמה הוא עצמו ניסח אפילו את הרבדים האלה, כי הוא לא יכל אפילו לנסח, הוא לא יכל אפילו להתקרב לניסוח אחר. הוא בעצמו הורס את השלילים שלו שנראים לו לא ציוניים. זאת אומרת, מה שנראה לו לא ציוני, הוא הורס בעצמו. אבל לדוגמה, בתקופה של בן דוב היה את נרינסקי, שהוא בעיניי נרני, בעיניי הוא אחד הצלמים הכי מופלאים שעבדו כאן, והוא לא החזיק את עצמו כל כך כצלם, אבל כבר בעיתונות של אותה תקופה כן מבחינים בינו, לבין, מקשרים אותו ואת יעקב בן דוב, שהם היו פוטוגרפים אמנים, והם ידעו לצלם, אומרים שיעקב בן דוב יודע לצלם את הוד הלבנה ואת שקיעת החמה, זאת אומרת, בהחלט מאבחנים אותם כצלמים פחות טכנוקרטיים, מסחריים, כאילו הם בנישה אחרת כבר מאובחנים קצת. תודה. אתם יכולים לפתוח מיקרופונים אם יש שאלה אחת או שתיים לפני שנסיים, אז אתם מוזמנים להפנות. אפשר להגיד משהו? כן. אולי המאזינים יעניין אותם לדעת שני דברים. אחד לגבי לו לנדאואר, בשנת 1938 היא צילמה את שי עגנון, היה לו אז יובל, ו... הוא אמנם לא, זה היה לא 50, הוא היה יותר, אבל הוא אמר שהוא בן 50, ואז הצילום שלה הופיע בשער של הארץ לכבוד היובל שלו. ודבר נוסף זה שהסיבה שהיא עשתה את השיעורים בבית, ולא בבצלאל, הייתה שבעצם התנכלו לה. הקולגים שלה ראו את הצילום לא כאומנות, אלא כמקצוע נחות, ו... התנכלו לה, וזאת הייתה הסיבה שהיא גם עזבה את הארץ לא הרבה זמן לאחר מכן. כן, נכון, תודה אבנר. כן, כן, מצאתי באמת בספריית לאומית, אני חושבת, יש את הפורטרטים האלה של שי עגנון, של לו לנדאואר מצלמת, אם אני לא טועה. נועה, באמת, לגבי יחס של צילום מחוץ לנשים וגברים לאורך הכרוניקה, זאת אומרת, יש איזה תחום שהוא בולט בדומיננטיות הגברית שלו, נכון? כן, אני עוסקת בספר בזה בצורה ממוקדת, לא יכולתי בהרצאה, כמו שאתם רואים, זה חומרים רבים וגם פרטי פרטים, אני חושבת שלא הייתי צריכה להיכנס לכל כך הרבה פרטים, אני מתנצלת, אבל זה באמת אוסף של פרטים, כאילו, וחשוב לי לא לזלזל בהם, זאת אומרת, אבל היו... המחלקה לצילום היא די בעייתית במובן הזה, ואני נגעתי בזה בספר. בעצם המרצה הראשונה לצילום, שהיא חברת סגל, היא בעצם רק ב-2008.
זאת אומרת, עד 2008 אין אמנית צלמת מועסקת במחלקה לצילום, ובעיניי זאת מחלקה שהייתה ממש, זה החלה אותה, זאת אומרת, זה הפך אותה לחולה בעיניי, וזה מאוד בעייתי, אבל מצאתי את לו לנדאואר, זאת אומרת, בעיניי היא אמנית, בין אמניות הצילום, החלוצות הצילום האמנותי הראשונות בארץ, זאת אומרת, אני לא ראיתי פוטוגרמות כאלה, זאת אומרת, רונה סלע הזכירה לי צלם אחר, אבל לא באופן כל כך אינטנסיבי וממוקד של עבודה אקספרימנטלית והצילום העצמי הזה שלה, לא ראיתי כאלה עבודות. אז אני חושבת שכאילו גיליתי אמנית צילום שהיא אישה בארץ בשנות ה-40, בזמן שלא היו כאלה עבודות. בשנות ה-60 היה צצנה של צילום מופשט מאוד, ולצערי הצצנה הזאת גם אומתה ולא הוקרה, והצלמים שמגיעים מאמריקה ואירופה לא מרגישים בכלל קשורים למה שהיה כאן, ולא ראו בכלל את מה שהיה כאן, ואף אחד לא הראה להם את מה שהיה כאן. הם מתחילים מחדש הכל, והם כביכול מרגישים שהם הביאו את בשורת הצילום האומנותי, ומה שהיה כאן הוא מאוד מתנקרים לו, והייתה תערוכה, גם אחרי לו לנדאואר, זה גיא רז הביא לידיעתי, הייתה תערוכה של הלמר לרסקי, סמוך בדיוק לזמן שהייתה תערוכה של לו לנדאואר, והם כנראה נפגשו, אבל הלמר לרסקי כבר יש הרבה מחקר שנעשה. ואולי נועה, אולי תגידי ככה לקראת סיום משהו על האופן שבו הספר והחומרים והמחקר מתקבל בקרב הסטודנטים היום בבצלאל? זה מעניין. זאת אומרת, אל מול, אני מניחה שעדיין יש דומיננטיות של בהוראה, כן, של מבט כלפי חוץ, אבל מעניין לשמוע איך זה מתקבל. תראי, אני מקווה שזה, אני מרגישה שזה מחלחל, אבל עדיין נורא איתי, אני חושבת שאנחנו גרועים, כאילו אני מדברת על אנחנו, כאילו אני חושבת שהמקום גרוע בלהביט על עצמו, זאת אומרת המקום לא משכיל להבין שנמצאים, כדי להבין דברים ותהליכים צריך פשוט להסתכל על המקום עצמו ועל וכי לדוגמה, כי בהתחלה עם הצעת המחקר, אז גם אני לא הבנתי מה אני צלמת, למה אני בכלל פונים לצלמים ופונים לצלמות בפנייה כזו של לחקור משהו, אני לא חוקרת בכלל, אבל אז הבנתי שאני, כשאני מלמדת, אני סוג של חוקרת קטנה, מה אני מראה, איך אני מראה, אני סוג של עוצרת, אני סוג של חוקרת, נבנים דברים בשיעור, איך אני מראה דברים בשיעור, הבנתי שחומרי ההוראה שלי הם כמו תצוגות קטנות של תערוכות כאלה כבר, שגם זה חלק חשוב בצילום, באמנות הצילום, ורציתי לתת לזה מקום. אפשר להגיד משהו? כן, בטח. אני שלמה סרי, הבן של דוד סרי, ושאלתם אם היה משהו לא תעמולתי, אז זה בדיוק מה שהיה אבא שלי. כן? הוא עבד עם, הוא היה מה שנקרא השוליה של אחת השוליות, שעבדו בבצלאל עם גור אריה ועם רבן, והוא עשה כל מיני עבודות שהם אמרו לו לעשות, צילם אותם, ובין היתר צילם מ-1930 עד 1970 בכל הארץ, צילום לגמרי לא תעמולתי לחלוטין, והקורונה עכשיו הביאה על זה שאנחנו הולכים להוציא ספר מחקר גדול מאוד עליו. וואו, מרגש. כן, אז, כן. ושלמה, החומרים אצלכם? החומרים אצלנו וכבר דיברו איתי אצלכם, חזי, כן. להביא
להביא אותם אליכם, ואני משמחה אביא את החומרים אליכם. אנחנו בדיוק בשלב כזה של סוף הסריקות, אז מיד אחרי זה נשמח להביא את זה בשמחה רבה. הוא השאיר זה 4,000 נגטיבים. וואו, ואיפה החומרים כרגע אצלכם בבית? אצלי החומר בבית? אצלי כרגע, גיא רז יודע מזה ולגמרי, הוא כבר הוציא ספר, ספר ראשון שלו, יצא, הייתה לו תערוכה גדולה ויחד עם, נו, במוזיאון הצילום בתל חי ב-2004, עם כן, המשפחה כברחב אסתטי, והוא צילם מתוך הבטן, ממש מתוך הלב שלו, מתוך, גם צילם ותיעד את הטיולים הרבים שעשו בים המלח, באותה תקופה עם בן בניסטי. וזהו, אני חושב ש... שלחתי את החומר. אני כן, אשמח להראות לכם, כן. אז הוא מה שנקרא מהצד, כל מיני צלם... לא מה... כן, זהו. עבד עם ארדם, אתם מכירים, אפרים ארדם. כן, בטח. צילומים שלו מאוד דומים, אבל לפעמים אי אפשר לה... הוא צילם את ארדה וארדה צילם אותו. יש הרבה דברים, כן. כן, גם היה צלם, היה סטודנט בבצלל, ראובן מילון, שלמד... כן, ודאי, בטח, אני מכיר אותו. שלמד בלימודי המתכת בשנות... הוא למד מתכת, לימודי מתכת, אבל הוא צילם המון, הוא מאוד אהב צילום. וכש... ושאלתי אותו, ראית מגדלים או משהו שעריות של חדר חושך? אז הוא אמר לי שהוא ראה מגדלים, באמת של צילום, כנראה משעריות של לול לנדאואר, בחדר של חיים מלמד, זה שמבקש כוס לבן וכוס תה וסנדוויץ', ובחדר שלו הוא היה אב הבית של בצלאל, והוא שלח לי צילום של חיים מלמד. אז התרגשתי לראות גם את האב הבית של בצלאל דרכו. אהה, הנה הספר, אתם לא יודע, רואים משהו? או לא, זה הספר... וואו, עוד קצת, עוד כמה, וואו, נראה רציני מאוד. כן, הספר הראשון שיצא, ותערוכת צילומים ראשונה גדולה עם שמחה שירמן וריבה סגל במוזיאון תל חי. ועכשיו, בגלל הקורונה, אז מצאנו עוד מלא נגטיבים שלא ידענו מהם, ו... כן, זהו, תודה רבה, זה היה ממש מרתק, מרתק את זה מהכלל. תודה רבה. תודה לכולכם, ו... תודה רבה, זה היה ממש מרתק, מרתק, מעמיק, מסקרן, מחדש. תודה רבה, חווה. תודה רבה, תודה. תענוג. תודה לכם, מאוד שבאתם. תודה לכולכם, ואבנר. ביי. ופלורה. ותמר. ואבישי, אבישי, כיף לראות אותך. אבישי. אבישי. ואבא שלי. אז שלום לכולכם. תודה רבה, תודה רבה, זה היה מרתק. תודה, תודה. תודה לכולם, נתראה באירוע הבא. לילה טוב. ביי, ביי. ביי.